מה קורה אנשים, כאן דארקמיינסטר בסרטון חדש, והיום אנחנו בפרק השני של הסדרה החדשה הטופ 5 שאתם שולחים את הסרטונים ואני בוחר את ה5 הכי טובים. אז כן חברים, זה השבוע השני, מאוד מקווה שתהנו, ולפני שנתחיל את הסרטון בואו ננסה להגיע בסרטון הזה ל500 לייקים. חברים, אני סומך עליכם, אז יאללה בואו נגיע לזה. כן, מקווה מאוד שבחרתי את הבחירה הנכונה ותהנו. במקום החמישי יש לנו את תמיר עם התקפה מאוד מאוד מקורית ומגניבה. אז כן, כפי שאתם רואים, תמיר מתקיף עם ג'יינט סקלטון ובלון, וזה לא מספיק, אז הוא הולך להוסיף את הקלון, וכפי שאתם רואים יש 4 פצצות שהולכות להתפוצץ על הבניין, והבניין הולך לרדת תוך שניות. אז כן, שאפו תמיר על המקום החמישי. במקום הרביעי יש לנו את קטנקס עם התקפה והגנה מאוד מאוד טובה. במקום השלישי יש לנו את מאור עם הגנה והתקפה מאוד מאוד טובה. במקום השני יש לנו את מנגו עושה את אתגר ה3-3 באמצע משחק. ובמקום הראשון יש לנו את אסף עם הגנה פשוט מטורפת וקאונטר פוש פשוט משוגע. אז כפי שאתם רואים, המצב של אסף נראה ממש גמור. הבניין המרכזי שלו על 5 חיים, הוא הגן עם המיינר בצורה פשוט מטורפת עם הסקלטון ארמי, והוא יוצא לקאונטר פוש מאוד מאוד חזק. כפי שאתם רואים, הוא שם את הלאבה האונד והוא שם אחריה את האינפרנו דרגון ואת כל הדברים המטורפים מאחוריו, והוא פשוט מנצח את המשחק עם 5 חיים לבניין המרכזי. פשוט מטורף, ומזל טוב אסף על המקום הראשון. אז כן חברים, תודה רבה שצפיתם, מאוד מקווה שנהנתם. תנו לייק אם אהבתם, תנו סאב כדי לדעת מתי אני מעלה עוד סרטון, ויאללה ביי.